אוף, אין לי כבר כוח לברכות האלה, כל פעם אותו סיפור, נשבר לי הזין, אני חייב למצוא מישהו אחר שיכתוב את הברכה בשבילם. הייתי שמחה לעזור, אני מפוצצת בעבודה, באמת לא רוצה לישון. אני מצטערת, אני צריכה לצאת כבר 2:30. אין לי זמן. הייתי שמחה לעזור, אבל בין ימי שלה יותר מדי, אני צריכה לצאת מוקדם. יש לי מצגת ממש תכופה לעשות, ואין מצב שאני אעשה משהו להילה, זה לא יקרה. לא, לא עכשיו, אני חייב פה להעיף את הדף מוצר הזה, ואני קבעתי עם חופית, אין לי זמן לזה, ממש לא. די, בן, עזוב אותי, אתה חופר. לא עכשיו, אני צריכה להוציא שותפים לעשייה. אני לא יכולה לברך את הילה, למרות שאני מאוד רוצה, אבל יש לי המון חשבוניות לחתום עליהן. אין לנו כוח. אני בשיחה כרגע, אני לא יכול. סטארט, אני חייבת לעלות פוסט לפייסבוק, אין לי זמן לעזור לך. מדי, עזוב אותך, מה אדם בבית המור עכשיו? אני ממש מצטערת, יש לי עדכונים במרכז הידע לעשות, אני לא יודעת אם אני יכולה להתפנות לזאת. אני חייבת להעביר דף מוצר תוך 10 דקות, מצטערת, באמת, אני לא יכולה, תשאירו את זה למישהו אחר. סליחה? למה אני צריך לתת לה ברכה? אני כבר לא יושב לידה. אני עשיתי את כל הברכות לכל ההורים שלה. יום הולדת להילה, יום הולדת לאמציה. חזרה של אמציה מחופשה, חזרה של אמציה והילה מחופשה. סתם מהדרות אחרי חופשת מחלה. רגע, אני עשיתי את ההזמנה לחתונה וגם את התפריט. חבר'ה, אני את שלי עשיתי. עזבו את זה שהיא כל הזמן רק מרגיזה אותי. טוב, עברתי כבר אחד-אחד, כולם פה חפרים. הנה, יש פה איזה מישהו עם כובע של הומלס, שהוא יברך אותם וזהו.